שלום לכולם, והיום אני בסרטון חדש של Game Dave Tycoon. זה הפרק השני. אוקיי, עדיין יש את המחירות של המשחק הקודם שעשינו. אוקיי, יש סכום די מכובד, כמעט 500,000. נעשה research ל-new topic. ומה יש פה? לא, אין פה משהו. אולי נעשה adventure, אבל בוא ניצור אולי מנוע. אבל נחפש, נעשה game tutorials, אחרי זה נעשה open world. אין לי מספיק research point, אז נעשה רק את ה-game tutorials ואחר כך נעשה open world. אוקיי, אז בוא ניצור בינתיים משחק. טוב, נינג'ה אדוונצ'ר, נקרא לזה מיי נינג'ה, סבבה. לאדוונצ'ר אמרתי זה. אוקיי, מעולה. בינתיים נראה אדוונצ'ר צריך סטורי ריקווסט, טיפה פחות גיימפליי, קצת יותר מנוע. אוקיי, עכשיו עובדים קצת פחות חכמים, פחות דיאלוגס, יותר לבל דיזיין. אוקיי, המשחק הולך בינתיים די טוב. אנחנו מקבלים נקודות ריסרצ' למנוע שנכין. סאונד קצת פחות. אוקיי, מתקדם מעולה בינתיים. אוקיי, תיקון באגים. אוי יופי, מלא לבל אפים. יופי. בואו נחכה רק לריוויו. 5? יופי. 6. בינתיים כל המשחקים הולכים לי די טוב. 15 די טוב, זה סבבה. 6. אוקיי, עכשיו לעשות ריסרצ' נעשה את זה. אוקיי, מחירות של מיי נינג'ה. יש לי טיפה לאגים משום מה. בסדר, הנה עבר. אוקיי, ובינתיים אני עוד לא עושה מנוע כי אני רוצה לשים את כל מה שחיפשתי. אני צריך בינתיים נעשה, נקרא לזה מיי טראבל. אוקיי, נעשה את זה RPG לאדוונצ'ר. אוקיי, אנחנו כבר מצא באגים. טוב, לא ישנה. נעשה עוד קצת גיימפליי. לא, בעצם קצת פחות גיימפליי, יותר מנוע. אוקיי, קצת יותר. אוקיי, בינתיים הפוינטס הולכים סבבה. טוב, סאונד טיפה יותר. אוקיי, נראה מה עכשיו. אודיו רקורד. אם יהיה 10? 9, מעולה. 10, וואו.
וואו. 8. 10. וואו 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 וואו, זה ציונים מעולים. עכשיו המחירות יהיו גדולים. בוא נראה את המחירות. וואו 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 וואו. וואו. וואו, תראו את זה. תראו כמה עותקים זה מחר. ניו אופיס, נלך על זה. אני קניתי כרגע משרד חדש. הנה, Welcome to a new office. אוקיי. אני לא צריך לעשות Complete Staff Manager Training. אוקיי. קודם כל. אוקיי. וואו. נעשה Open World. אז נעשה New Topic אולי. נראה. אוקיי, יש לי מספיק לעוד משהו. כן. עכשיו אנחנו ניצור מנוע. אוקיי, עכשיו בוא ניצור מנוע עם כל זה. מעולה. זה עלה לא מעט כסף, אבל זה שווה את זה. אוקיי, עכשיו נחכה שהוא יבנה את המנוע בעצם. זה לא משנה איך נקרא למנוע. וואו וואו וואו. כמה כסף זה הביא וכמה מחירות. וואו. מטורף, זה פשוט מטורף. טוב. אוקיי, בינתיים הולך די מהר זה. אוקיי. בוא נראה אם יש לי... כן, קודם נעשה טריין בשביל להביא עובדים. אוקיי. הוא חושב כרגע איך מביאים עובדים. ואז אנחנו נביא עובדים. נראה לי ניתן להם משכורת של עד 40,000. כי אין לי כל כך הרבה כסף. אוקיי, הצלחתי. עכשיו נעשה... Game Demo. נעשה משכורת עד 40,000. 50 אפילו. אוקיי. טוב. בוא נשווה. מהדיזיין, מהטכנולוגי. בוא נראה את השני. search speed. אוקיי, נראה לי שאני אקח אותו רגע, כמה הוא עולה וכמה הוא עולה. נראה לי ניקח אותו. יופי. עכשיו בוא ניצור משחק. רגע. לדעתי אני צריך new topic. research, אוקיי, research, new topic, נעשה אבולוציה, נעשה סימולטור של אבולוציה אולי. טוב, נו ננסה. בינתיים אנחנו מתקדמים די טוב. אוקיי, בוא ניצור אבולוציה, לא, בוא נלך מהר, נקרא לזה The Hospital. The Hospital, סימולציה, גיימבלינג, אוקיי, זה חשוב.
חשוב מאוד האיכות. זה סימולטור. נושא גיים טוטוריאלס, סייב גיים ו-Better User Experience. סימולטור, הסטורי וקווסט, פחות, יותר מנוע, סבבה. אוקיי, הולך מעולה. level editor, זה ככה, מעולה. אוקיי, הולך טוב. אז אין למה open world, כי זה בכל זאת בית חולים. סאונד קצת פחות. אוקיי. תיקון באגים. אוקיי. new record. אוקיי. אוקיי. בוא נראה את הריוויו. וואו, 10? 8. 7. אם אני אקבל 10. עוד 7. עוד 7. אוקיי, זה נחמד. טוב, בוא נחכה לקבל קצת כסף, ואז נתחיל. וואו. וואו, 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 וואו. פשוט עקף את היור הראשון. אוקיי. אוי, לא. אנחנו עושים זה. טוב, לא משנה. בוא נעשה אחד כזה. לא, אני לא אספיק. אני אספיק. נו, מה זה? נו, מהר, מהר. יופי, גם הוא עוזר לי. מה אתם חושבים? יש, הצלחתי. יש. אוקיי. נמצא משחק חדש של האבולוציה שרציתי. עכשיו סימולציה בעצם. עכשיו נעשה את זה אסטרטגיה נראה לי. לא. סימולציה. אוקיי, 2D גרפיקס. זה סימולטור פחות סטורי וקווסט. גיימפליי, סייב גיים. סבבה. אוקיי, נעשה ככה. 10. נעשה open world. למרות שזה סימולציה, אבל עדיין. אוקיי, תיקון באגים. מצא עוד באג. אוקיי. new record. מעולה. אני מקבל לציונים טובים. עכשיו הפופולר אנג'ינר. וואו, 7. אם יהיה 10, 9. וואו. 10, 8. אם יהיה 10, 8. בינתיים הפופולר זה אקשן. בוא נחכה לקצת כסף, נראה את המחירות. וואו. וואו. אוקיי. New topic school.
זה סימולטור של סקול, של למידה. אבל בעצם המוסט פופולר זה אקשן. אז נעשה משהו של אקשן ואחר כך נעשה את הסימולטור. טוב, בוא נראה מה יכול להיות. סופר הירו. סופר הירו ואקשן זה הולך טוב. נקרא לזה The Hero. אקשן. אוקיי, מנוע אחד. כן, מעולה, מעולה בינתיים. עכשיו יותר סטורי. פחות מנוע. אוקיי. אוקיי, הולך די טוב. קצת יותר. אוקיי. סאונד טיפה יותר. וואו. זה ממש טוב. עוד ניו רקורד. זה נראה לי הולך להיות משחק טוב, עדיין זה האקשן, המוסט פופולר. אוקיי, בואו נסתכל בריוויו. וואו, האם יהיה 10? 9! One of the best. 10! וואו, 10 הראשון. אם יהיה עוד 10? 8. אם יהיה... אוקיי, 8. וואו, ציונים ממש טובים, קיבלתי פעם ראשונה 10 לדעתי. אוקיי. אוי, טוב, התחלתי את המשחק. וואו, תראו את המחירות, כמה בפעם אחת. פשוט מטורף. טוב, יש לי הרבה נקודות ריסרצ' אז בואו נעשה ריסרצ'. ספייס. לא. רציתי לעשות משחק על סימולטור של סקול בעצם. נקרא לו מי סקול. מי סקול. אוקיי. נעשה איזה סימולציה. אוקיי, גיימינג. בטעות שכחתי לשים את המנוע. מנוע אחד. אוקיי. טוב, סטורי פרסט, אוקיי. ליינר סטורי. פחות מנוע. אוקיי. וואו. אוקיי. וואו, למה המשחק נתקע לי משום? זה אף פעם לא קרה לי שהוא נתקע ככה. אוקיי. פחות דיאלוגס. רוצים ככה. אוקיי. יותר עיצוב. איך חושבים? פחות סאונד. וואו, יש לי 3 מיליון כבר. אוקיי. איזה ריוויו. מה, לא יצא משחק טוב? 15 בסדר. זה לא טוב, אבל זה גם לא רע. אוקיי. חמש, בדיוק לכל 5. בואו נראה את המחירות. או, מחירות לא גבוהות בכלל. אוקיי. זה ריסרצ'. בואו נראה new topic. Space. וזה יהיה המשחק האחרון שלנו לפרק. אז אני רק אעשה את המשחק הזה ואז נגמור את הפרק. בינתיים הכסף עולה.
נקרא לזה ספייס אקשן, נקרא לזה The War of the Space, מלחמה בחלל, אוקיי? מעולה, וזה יהיה המשחק האחרון. יותר סטורי וכן, פחות קצת יותר מנוע. בוא נעשה את זה. אוקיי. זה קצת פחות ככה, מעולה. אוקיי, עכשיו סאונד טיפה יותר. אוקיי, חושבים. בוא נקווה שיצא משחק טוב, אבל זה לא כל כך נראה לי. level up. הוא מעולה. אוקיי. ו7, מעולה. אוקיי, 5. 6. 5, אוקיי, נחמד. אוקיי. טוב, בוא נעשה סייב. זה היה כל הפרק. נתראה בפרק הבא ויאללה ביי.